אני ממליץ על יוסי, כי הקורס של יוסי הוא קורס שאין באף מקום אחר. הוא איש שמעביר לך רגש ושכל, וזה שילוב ייחודי. הוא באמת, אני יכול להגיד שהוא שינה לי הרבה מאוד דברים בחיים. לפני שהלכתי לקורס של יוסי, עבדתי בעבודה מנהלית כמעט 3 שנים, שעשיתי אותו דבר כל יום, והרגשתי שאני פשוט מתה וכל יום עובר כמו יום קודם, וזה פשוט משעמם ואני לא עושה כלום ממה שאני רוצה לעשות בעצם. ואחרי שעשיתי קורס של יוסי, פשוט עזבתי את העבודה ונסעתי למקום מאוד רחוק לעבוד, ופשוט הגשמתי את עצמי. הייתי עכשיו בכמעט 40 מדינות. במהלך הלימודים לתואר נכנסתי לסדנה של יוסי קריכלי, אחת ההחלטות הכי טובות שקיבלתי בחיים שלי, כי אני יכולה להגיד חד משמעית שיש את החיים לפני ויש את החיים אחרי הסדנה של יוסי. במהלך הקורס התחייבתי להוציא ספר ילדים, וחודש אחרי סוף הקורס הוצאתי אותו. מאז אני הקמתי עסק שנקרא אמא רחלי, אני סופרת ויוצרת. הקמתי לעצמי עסק חדש שהיום אני מצליח בו. הובלתי את עצמי לעתיד כלכלי מחודש, הרבה יותר טוב ממה שהיה לי. אבל הייתי במקום שלא סיפק אותי, ואמרתי, מגיע לי יותר, גם במשכורת, גם בעבודה. אני יכולה לחלק את החיים לפני שהכרתי את יוסי ואחרי שהכרתי אותה, ממש ככה. פשוט עם כל העוצמה שלו, והוא מעביר את השיעורים מדהים, ויש לו המון כלים, וכל מי שנמצא בשיעורים מקבל, כל אחד מקבל את מה שצריך בדיוק. אז בא בן אדם ואומר לך, תשמע, אתה כן יכול, אתה כן מסוגל, והוא נותן לך דוגמאות, ואתה פשוט אומר לעצמך, אין מצב שאני לא יכול לעשות את זה. יוסי נתן לי לגיטימציה, להיות מה שאני רוצה. אין כמו יוסי, קשה להסביר, אבל יש את החיים שלפני יוסי ויש את החיים שאחרי יוסי. הוא נוגע במקומות שאף אחד לא מעז לגעת, ויוסי נותן ממקום של ידע וניסיון, ואתה רואה שהוא חווה את הדברים האלה כל יום בחיים הפרטיים שלו. וואו. אז אני באופן אישי ממליצה על הסדנה של יוסי קריכלי, כי לי היא שינתה את החיים. מי שרוצה מתנה ולחיות את החיים אחרת, יוסי קריכלי. קריכלי, תודה רבה. ליווית אותי ואתה ממשיך ללוות אותי, ואני מאוד מעריך אותך. אני חושבת שזה משהו שכל אחד צריך לעבור, אני חושבת שכל אחד חייב את זה בשבילו, אם זה אימא, אם זה חבר'ה צעירים, אם זה כל בן אדם שרוצה לקדם עסק. וזה תענוג גדול. יוסי, אין כמוך.